הריקודים האלה בכלל נכתבו במקור לארבע ידיים, אחר כך המוציא לאור שלו אומר לו, תשמע, זה כל כך מצליח, זה כל כך טוב, בוא תכתוב את זה לתזמורת, וזה באמת הדבר שמכניס לו עולם חדש. ואנחנו נשמע את הפרק הרביעי, שמבחינתי הוא הכי צ'כי, הוא הריקוד הכפרי, המלא מלא תשוקה, וגם כאן יש לנו כאן את הסוד של דבוז'ק, מצד אחד את הריתמוס, שמכניס לנו לדריכות ולקצב ולתשוקה, וזה נשמע כך. וזה הסוד של דבוז'ק, אין פה רק תמיד מנגינה יפהפייה וליווי פשוט. יש מנגינה יפהפייה, יש עוד מנגינה יפהפייה, ומתחת לפני השטח יש כמו איזה דחפור, טרקטור, או איזה באמת רחשים ככה פנימיים של ריתמוס שמדריך אותך ודורך אותך ככה לשבת בקצה הכיסא. והפרק האחרון שלנו, שאני שומרת אותו כהפתעה ואנחנו בכוונה לא נדגים, יש פה בעצם את שיא היצירה. כל כובד המשקל והשיא של היצירה מתנקזים לתוך הפרק האחרון, הפרק הרביעי. ויש פה הכל, יש פה את הדרמה, יש פה את המלנכוליות, יש פה את השמחה, יש פה גם פוגה. וזה מאוד מאוד מזכיר לנו את ברמס. גם ברמס לוקח את הפרקים האחרונים שלו בסונטות ובמוזיקה הקאמרית ושומר להם את כל כובד המשקל, את הפוגות ואת העוצמה ואת כל הדרמה לסוף.